אתה נראה שונה קצת. כן, אני אסביר למה. גם כי הבטחתי לנועה ומורן שאני אלבש את החולצה הזאת, אז נועה ומורן שלא תגידו שאני לא מקיים. וגם, אופיר, את רוצה להסביר למה? כן, טוב. במהלך חצי השנה הזאת למדנו על דמויות חלוציות מלאות השפעה. מיני יוסף בומפלדור, א' ד' גורדון, חנה סנש, רחל המשוררת, וגם יגאל אלון, ועוד רבים רבים וטובים. ניסינו לדמות לעצמנו מה אנחנו היינו עושים אם היינו במקומם. אבל אז חלפה לנו מחשבה בראש של מה הם היו עושים אם הם היו במקומנו. מה הם היו עושים אם הם היו בשנה ב' בנצרת עילית כפי שהיום? האם הם עדיין היו יושבים מסביב למדורה, כמו בפלמ"ח? או שהם היו מוצאים דרכים קצת יותר מקוריות להתחמם? ומה עם הגשמה, קבוצה? האם אנשים שבאים מתקופות כל כך שונות היו מצליחים להסתדר ביחד בחלוץ? אנחנו לא נשאיר אתכם עם כל השאלות האלה, אנחנו נראה לכם. אז קום זיץ, שזה ביידיש בואו שבו, ותראו מה קרה מסביב למדורה. רצפו יומת קפוא פה בעיר הזאת. בעיקר אמרו שבארץ ישראל חם. זה כמו מוסקבה. נעשה ספורט, אולי זה מספיק. קבענו שיחת קבוצה בשש, איפה כולם בלט? לא, טרופי, אני בזה מצטערת שאיחרתי. חנה, עכשיו באים? מה נסגר? אתה לא מבין מה קרה לי, אני צנחתי בהר יונה כדי לחסוך זמן. ולחדתי בטעות בדאדה והייתי צריכה לרוץ עד לפה, וזה היה קשה. טוב, הודעת לכולם שיש שיחת קבוצה לפחות? יש שיחת קבוצה? לא ידעתי. אז איך ידעת לבוא? פשוט הכל קרה, אז הלכתי. לא, בסדר. היי, הנה יגאל הגיע. לא הגעתי, זה רוח שלי. אמרתם לי להביא לי מטבח, אני חושב שאני אסמוך את כל זה. למה לא שילבת הכל בתיק אחד? טרופי, ככה אתה רוצה שאני אלך? מכירים שלובים? בסדר. תגידו, איפה רחל וגורדון האלה? הם מאחרים לכל שיחת קבוצה שיש לנו. תגיד, אתה מופתע שהם מאחרים ביחד? אתה רומז שיש ביניהם משהו? לא, אני רומז שהם קוראים ביחד את ידיעות המקווה. תקשיב, זה ממש נכון, יש לו כתבה. שמי ברנר, אז הביא לי חומר חדש. משהו מדהים, שלום למר וגברת העלייה השנייה. איפה הייתם עד עכשיו? מצטערים, פשוט בילינו את אחר הצהריים שלנו יחדיו, וחשבנו שיש לנו יותר זמן. זמן למה? זמן לחיים. בסדר, שוב. מה? קום זיץ! אין מה לצעוק. אפשר להתחיל שיחה? כן. רחל, פרוטוקול. תמיד אני נדפקת על הפרוטוקול הזה. כן. טוב, מישהו רצה לדבר על משהו? כן, טרופי, גורדון. חברים, תקשיבו. כשרק הגענו לעיר, מה שעמד לנגד עיניי היה הטבע. העבודה והטבע. אני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות פה בעיר זה עבודה חקלאית. רק כך נוכל להגשים את ייעודו של האדם היהודי המתחדש בארצו. עולם מלא לפנינו אנשים, מרחבים, מרחקים, חיים. אור לאין תכלית ולאין חקר. עלינו לפתוח את כל חדרי ליבנו אל האור הזה, לחיות חיי עולם. חיי עולם, אני אומר לכם. לחיות את הטבע. איזה טבע, גורדון? מה אתה מדבר? היי באמצע נצרת עילית. חוץ מזה, אמרת לנו שיש לך פריצת דיסק. אבל זה ממש חשוב לי, מה תתחשב קצת? חבר'ה, אל תריבו. אולי נשלב את זה בחינוך, ואז יתאים לכולם. אוקיי. רעיון. חינוך וטבע. יש לי. קבלו. אנחנו נעשה סמינר ט"ו בשבט מטורף לחטניקים. כן. סבבה? יריחו פרחים וזה, יהיה להם... אחלה, סגרנו. חנה, אמרת שיש לך נושא? נכון. זה לא קל לדבר על זה. הנה, התחלנו. אתמול כתבתי
טבע פה, הכי אוהב פרחים. וזה. אני ארגן לך הכל, אין לך מה לדאוג. דמייני, תביא לפה, החול והים. רישרוש של המים. ורק השמיים. תפילת האדם. טוב, גורדון, אין לי מושג מה אמרת, אבל חשבתי את זה, אני אשתמש בזה מתישהו. עכשיו תורי. ככה, חבר'ה. כשהקמנו יחד את החלוץ, ידענו שזה יהיה קשה. ידענו שיהיו קשיים כאלה ואחרים. גם כשעבדנו יחד לנצרת עילית, ידענו שזה לא יהיה פשוט. אבל עשינו את זה בכל זאת. אבל בזמן האחרון אני מרגיש שמשהו לא עובד בקבוצה. אני מרגיש שמשהו מתפספס לנו. ממש מחליק לך בין הידיים. יש לו רק את אחד. אני מזכיר לכם שסיכמנו שמותר לכם לצחוק על העין יד שלי רק 3 פעמים בשיחה ולא יותר. טרופי, זה חזק מאיתנו. אתה לא יכול לצפות שנהיה איתך באותה קבוצה ולא נצחק על העין יד שלך. כזהו טרומפי, נותנים לו אצבע, לוקח את כל היד. זאת הייתה הפעם השנייה. אפשר להמשיך. בקיצור, אם למישהו יש בעיה, קושי, ביקורת, זה הזמן. דברו עכשיו או לאורלנדו. האמת שאני... יש מישהו לא? יש לו שם. מישהו? טרומפי? נו, מה נעלבת? אף אחד? מה יש לך? חבר'ה, אם אף אחד לא ידבר זה לא יעבוד. תגיד, אתה לא גידם אתה גם עיוור וחירש? מה קורה לנו? צריך לדבר. האמת, טרומפי, לי יש בעיה קטנה. כן, לכם. לא מאמין. טוב, כשרק עברנו לנצרת עילית, אז כל כך אהבתי את המקום הזה, כל כך יפה וירוק, וישר הרגשתי בבית. אבל בזמן האחרון אני פשוט מרגישה שאין לנו מושג מה אנחנו עושים פה. מה זאת אומרת? טרופי, בוא נודה באמת. כשהגענו לפה היינו כאלה צעירים ונמרצים. תסתכל עליי, הייתי בן 45, כולי צעיר. לא ידעתי מה אני עושה, לא חשבתי על אתם רוצים כלום. להגיד לי שכל הזמן הזה שאנחנו חיים פה אין לכם מושג מה אנחנו עושים? גם אתה יודע יותר טוב מכולם? מה אתה עושה חוץ מלנהל שיחת קבוצה? יגאל, מה יש לך? למה אתה כזה אנטי היום? מה אתה רוצה? אז כתוב בטקסט, להיות ציני וסוציומט. פה. אידיוט, לא כתוב ציני וסוציומט, כתוב ציוני וסוציאליסט. סליחה, אני אכנס לדמות ו... אני לא מבין אתכם. קצת קשה לכם אז אתם נשברים? מה נהיינו קבוצה של בכיינים פתאום? בכיינית אחת כבר יש לנו. אתה קורא לי בכייני? יופי, נשקענו. נשמרים שמחה. עכשיו שאתה לא בכית אף פעם. וואו, לא בכיתי אף פעם. תעשה טובה. טרומפי. פעם אחת. זה לא יוצא מכאן. כשהייתי ברוסיה, נלחמתי ביפנים. אבל הם תפסו אותי בשם. והם חתכו לי את היד. הייתי בן 4. נשברתי. בכיתי כמו שלא בכיתי בחיים. אבל התגברתי גם על זה. מה אתם נשברים לי כולכם? מה, אתם רוצים לפרק את כל הקבילה רק בגלל שקצת קר פה? קצת! כל כך קר פה שאני לא מרגיש את האצבעות שלי בידיים. אני לא יודע מה אתה מדבר. תזהרו ממני, זה תכף פסילה שלישית. די. מספיק עם הצחוקים והתלונות. בתור הציוני והסוציאליסטי. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. באנו פה לא בגלל איזה מרד נעורים, בטח לא גורדון. באנו לפה בגלל החזון, האידיאולוגיה, מתוך חשיבה על העתיד. תזכרו, עם שלא זוכר את עתידו, ההווה שלו מאפן והעבר שלו לא חשוב בכלל. מה, יגאל? איך את נשבעת בבטח פה? אני חושבת שאתה צריך לכתוב את זה ככה, לדורות הבאים. יש לך מלך? לא, רחם, פרוטוקול. מה? אוי, אני לא הקשבתי. מי נתן להם לא שקר את כולם להגיד שוב. טוב חבר'ה, תעזרו לי להיזכר, העתיד שלי תלוי בזה. רגע, אני זוכר את זה. העם שאינו מזכיר את עברו, ההווה שלו תמיד. לא, זה היה עבר שאינו מזכיר את עמו. יש לי, זה בטח זה. העם שהאמה שלו היא יותר ארוכה מהעץ. תן חיוך וכל הטובה. חזק. די, פעם ועתיד, אני חייבת איזה משהו לכתוב על איזה בית ספר בנצרת עילית. נו, מה יש לכם? טוב, חבר'ה, אחלה שיחה, אבל צריך לסכם, אז... ביי ביי. כן! חבר'ה, היום הולך
הולך ומחשיק, אז בואו נתמזל. היום הולך ומחשיך, טרומפי אתה נושא בי השראה. שמענו. היום הלך והחשיך, דעך היום. אולי זה השחפת, אבל אני שומעת מוזיקה. כולם שבאתם, תם הטקס.